כשאנו עוקבים אחר מה שנעשה במיוחד עבור יהושע, ניתן לקלוט את גודל הנס. שמש בגבעון דום וירח בעמק איילון. עצירת השמש מעל גבעון לא רק מאריכה את היום. כל לוחות הזמנים ותנועת גרמי השמיים משתנים, וזה מורגש בכל העולם כולו. ג' בתמוז יום מיוחד ומפתיע, הוא מאלץ לפעול עד קצה גבול הכוחות והיכולת. במהלך התוכנית אנחנו נכיר אותו יותר ויותר. באגרותיו ושיחותיו מדגיש הרבי לראשונה ששחרור אדמו"ר הריי"צ התחיל דווקא בג' בתמוז. מה שקרה ביום הזה פשוט נס אמיתי. אי אפשר היה לצפות זאת מראש.